בנות, באנו לענות, באנו לענות, באנו לענות. יושב על גרביל, גרד לי בתחת, בא לי חציל, כולי בא בצהריים אל הסבתא שלי, כן. אם דיבור כזה נגוע, אף אחד לא תגיד לך כן, כן. מבט כואב בוכה לי את השכל מזל. כן, אני דוחף בו מילים לא קשורות ועושה פה צהרות שזה לא ידחם. אוהב שבני 14 עונים לך אמן. מרק, מרק, מרק. אבק, תן כבוד ימניאק. סבתא שלי מסלת טוב ושלך קצת חרה. אתה בא כמו אפיפון והנשים אין צהל. המרק שלי טעים ובשלך יש חרק. כמה אתה דוש שזה מדהים. שלט אחותך אם היא אוהבת את המילים. כשאתה מבקש חלב אתה נראה מגעיל. כשאתה לא מבקש חלב אתה נראה מגעיל. מרק טעים, תוסיפי לו קרוטונים. קצת חריף, אני מזיע בפנים. אבק, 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 תן כבוד ימניאק. גברים כמוך מסיימים את הערב עם בוברק. מרק, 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 מה עם מרק? גמרתי את המרק ותראה, תולד! אבק, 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 שטפטפ בימניאק. גברים כמוך מסיימים את הערב עם בוברק. אתה לא דוד המלך, מקסימום מוברק. מרק, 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 תודה רבה.